הסרטון הבא הולך להרוס לכם את הילדות. זוכרים את אלמו? דמות מפלצת אדומה חמודה מסדרת הילדים רחוב סומסום ששודרה בעבר. בשנת 2008 כתבה חשפה שחלק מהספרים האינטראקטיביים של הדמות, הספרים האלה שאתם לוחצים על כפתור ואז עושה את הקול החמוד של הדמות מדברת. בכל מקרה, כתבה חשפה שכמה מאות עותקים כלו משפט מאוד מטריד שלא אמור להיות מושמע לילדים קטנים. Here's what Elmo is supposed to say. Let's try and use the pen. But several books came with this sound instead. מה אתם חושבים על זה?